בטמפרטורה שהייתה רחוקה מלהיות אידיאלית להופעה, בריטני הצליחה אתמול להרים למעלה מ-50 אלף מעריצים ומעריצות במשך שעה וחצי של הופעה בפארק הירקון. אז נכון, היא כבר מעבר לסי, וכן, כל השירים היו בפלייבק, אבל בריטני זו בריטני, ועבורה גם ביום חמסין כזה, אפילו הסלבס הכי מפונקים יצאו מהבית. האישה הכי לא שפויה הגיעה למקום הכי לא שפוי, מה כבר יכול לצאת מערב כזה? 100% לחוץ, לא? חם. ספוניה. אש. אין טמפרטורות כאלה בשום מקום. אני לא מזיע. אבל מגניב. למרות החום הכבד, לרוב אנשי הביצה לא הייתה באמת דילמה אם לבוא או לא, לרוב, חוץ משני קליין שהייתה ממש על סף ביטול. אין לי כוח להתארגן לבריטני. אין לי כוח. אני עד לפני חצי שעה שכבתי בספה ואמרתי, די, לא בא לי ללכת. אז למה בכל זאת? בגלל שקיבלתי כרטיס. בגלל שהבטחתי לה. ואני חברה טובה לפני שאני קאוץ' פוטייטו. מי שבאמת סבל היה שף אביב משה. כמה שעות אתה כבר פה? 5 שעות בערך, וזה כל שעה מרגישה כמו 10, זה חום בלתי נסבל. והוא לא סתם סבל, הוא היה גם אחראי על התפריט במתחם ה-VIP, וגם על התפריט של נסיכת הערב, בריטני. יש פה מגוון מזנונים, מפילה פולנטה ורוטב של יין אדום, דרך בורס קטה עם קמעין וביצת צלב. יש דרישות ספציפיות שקיבלת מהצוות של בריטני לגבי האוכל שהיא רוצה לאכול? חסוי. חסוי? כן. לא, נו, באמת? לא, אנחנו לא מדברים על דרישות של אומנים, זה בלתי אפשרי. Sometimes I run. I'm not a girl. Eat me, baby, one more time. Oops, I did it again. זה גם ממש חיקוי מוצלח, אני לרגע הרגשתי שבריטני פה. מאוד מאוד חשוב אצל בריטני בעצם לסגור את האף ולהעלות את הכל כלפי מעלה. לא נראה לי שכדאי שאני אשיר. אני פשוט אאמץ את המנהג שלה. תגידי. בדיוק. האורחים במתחם ה-VIP גם עסקו בשאלת השאלות. יהיה או לא יהיה פלייבק? הדיבור הוא שזה הולך להיות הופעת פלייבק. למה איזה הופעה היא לא הופעת פלייבק הייתה פה? מה זה בדוק? נשמה, היא לא זוכרת את המילים בעצמה. זה, כבר 20 שנה, איך היא תזכור? לך תזכור, 18 שנה עכשיו, hit me baby, איך היא תזכור את זה? אז למי שתהה, פלייבק אכן היה, אבל את אמיר פיי גוטמן עניין יותר איך האיפור יחזיק על בריטני במהלך ההופעה. היא תיראה נהדר, לפחות עד שהיא תעלה לבמה תתחיל לרקוד ואז הכל יזל, אבל זה דרך אגב יהיה מעניין לראות האם הריסים יחזיקו מעמד עד סוף ההופעה.